שהוא בעצם הניסיון המצטבר של לפחות 7 שנים האחרונות עם השימוש הקליני בתאי גזע, במיוחד מהסוג הזה ששמענו מדוקטור קסיס, הסוג התאים המזנכימליים. אחד מהיתרונות הגדולים של מוסדנו בהדסה הוא שכל מחקר מדעי הוא מכוון למיטת החולה. כלומר, יכולים לתכנן את הניסויים האלה של המעבדה כדי שבעתיד ישמשו כטיפול פוטנציאלי לפציינטים שלנו. ודוגמה לכך, הלכה למעשה, היא השימוש בתאים האלה ואיך לקחנו את התוצאות האלה מהמעבדה, כמו שדוקטור קסיס הציג, ואנחנו ישמנו אותם בחולים של המחלות הנוירולוגיות. אמרנו שבטרשת נפוצה וב-ALS, ולא רק במחלות נוספות נוירולוגיות, יש בעיה ביכולת, יש ליקוי ברגנרציה, ולכן אין החלמה טובה אחרי שיש נזק, והמחלות הופכות להיות לפרוגרסיביות. הסיבות לכך רבות, וכוללות ליקוי או מחסור בפקטורים של גדילה שנמצאים במוח, מחסור בתאי גזע שנמצאים במוח, או יכולת נדידה לקויה של התאים האלה שנמצאים במערכת העצבים המרכזית, והדלקת המקומית הזאת שקשה מאוד להשפיע עליה בתרופות היקפיות. ולמה השימוש בתאי גזע? השימוש הזה הוא נראה הגיוני, מכיוון שאין תאי גזע מספיק כדי לתקן את הנזק, אז אולי יכולים לתת באופן חיצוני, ואז לעשות גם דיכוי של הדלקת וגם אפקטים נוירוטרופיים. עמדו לפנינו לפני השימוש במחלות האלה 2 שאלות, איזה סוג של תאי גזע לבחור מכל הסוגים האלה, ובאיזה דרך מתן. לגבי סוג התאים, אמרנו שהלכנו לסוג התאים המזנכימליים ממח עצם, מהסיבות הפרקטיות הרבות, שיש להם לא רק את התכונות האימונומודולטוריות, אלא גם הם בטוחים בשימוש. תאים מזנכימליים, יש להם אפקטים אימונומודולטוריים ונוירוטרופיים חזקים, ראינו אותם במעבדה, הם יכולים לקחת אותם מהחולה עצמו, מכל אדם בוגר בעצם, ללא צורך לתורם חיצוני, יכולים לגדל אותם בתרבית בכמויות של עד עשרות מיליונים, וזה בקלות יחסית, וככה יכולים להשתמש בחולים במספרים כאלה, קליניים, ויכולים, כמו שאמרנו, להזריק אותם אוטולוגוס, כלומר אין צורך לתורם, אין סיכון לתחיית השתן. התאים האלה יש להם גם פחות סיכונים, וידוע כבר הרבה שנים שאין להם כמעט סיכונים להתפתחות גידולים. לגבי דרך המתן, הדרך היותר פשוטה היא לדרך הווריד, ובדרך הזאת השתמשו בכמה מרכזים, אבל מעט מאוד תאים ככה יכולים להגיע לנגע ובדלקת שיש בתוך המערכת העצבים המרכזית, ולכן בחרנו את הדרך האינטרטקלית, שהיא מובילה את התאים דרך הנוזל השדרה, קרוב יותר לנגעים. ראינו איך מונע, כשאתה מזריק את התאים האלה מזנכימליים לתוך ה-CSF, איך מונע את השיתוק בעכברים שמקבלים את הטיפול, ואיך מונע גם את הנזק האקסונלי. כמעט 95-96% מהאקסונים של עכברים שטופלו בדרך ה-CSF בתאים המזנכימליים היו אינטקטים, היו טובים. וזה בגלל המיגרציה, הנדידה שיש לתאים כשאתה נותן להם, כשאתה מזריק אותם לתוך ה-CSF לעומת דרך הווריד. אז הניסוי הראשון כבר הושלם ופורסם ב-2010 ב-Archives of Neurology, 34 חולים עם טרשת נפוצה ו-ALS. בניסוי השתמשנו בפרוטוקול של אוטולוגוס טרנספלנטיישן, כלומר לקחנו ממח העצם את התאים המזנכימליים, וזה בשיתוף פעולה עם המחלקה למח עצמות ופרופסור אור. התאים האלה, אחרי שנלקחו, היו בתרבית בתנאי GMP, דוקטור קסיס הוא עשה את כל התרביות האלה, עברו את כל המבחנים המיקרוביולוגיים למשך חודש-חודשיים, ואחרי שהוקפאו במינוס 80 מעלות, והושתלו לחולים בשתי דרכים, בעיקר בדרך האינטרטקלית על ידי ניכור מותני, שהוא הכניס את התאים האלה לתוך נוזל השדרה, וגם שליש מהתאים כתוספת הוזרקו לדם הפריפרי. לקחנו חולים לניסוי הזה הראשון, חולים שהם היו עם מחלה פרוגרסיבית עם ALS שהחמירו, המחלה היא מאוד מתקדמת, אבל לקחנו את האלה שדווקא בשנה החמירו לפחות ב5 דרגות בסקלת הנכות של ALS, ואותו דבר גם בטרשת נפוצה, שפה לא רק לקחנו את החולים שהתקדמו לפחות בדרגה 1 בנכות בשנה האחרונה, אבל אלה שנכשלו לטיפולים האימונומודולטוריים הקיימים למחלת הטרשת הנפוצה. בטרשת נפוצה גיל הממוצע הוא היה 34, משך המחלה 11 שנים, והחולים קיבלו 15 חולים בסך הכל, ממוצע של כ-60 מיליון תאים לתוך ה-CSF ותוספת של 20 מיליון לדם הפריפרי. ל-ALS הגיל הממוצע הוא יהיה יותר גדול, 51, אותו מספר פחות או יותר של תאים, וגם פה נכות
נוירולוגית משמעותית, כמו בטרשת נפוצה באינקלוז'ן. מאחר שמדובר בניסוי פיילוט ראשוני, והוא safety trial בהתחלה, התוצאות הבטיחות, הטיפול היו יותר חשובות, וראינו שאין שום תופעת לוואי, לא רק במעקב של 6 חודשים, אבל גם לשנתיים-3 המשכנו לעקוב, חוץ מכאבי ראש וחום זמניים, וחולפים תוך יומיים-3, ולא הייתה תופעת לוואי חריגה לאף אחד מהחולים האלה. להפתעתנו ולמרות מספר הקטן של חולים, ב-15 חולים עם טרשת נפוצה יכולנו לזהות אפקט מיטיב קליני. זאת הסקאלה של ה-EDSS של הנכות, וראינו ירידה, כלומר הטבה כמעט בדרגה אחת של EDSS הממוצע, שהוא מתורגם קלינית מפה, מהנקודה הזו שהחולים נכנסו עם הליכון עד כיסא גלגלים, ופה חופשיים ובלי צורך לעזרה בהליכה. 4 מתוך החולים נשארו יציבים, כלומר לא החמירו, הפסיקו להחמיר, ו11 אפילו השתפרו תפקודית, מה שהוא לא צפוי במחלה הפרוגרסיבית. כנ"ל גם ב-ALS, החולים הפסיקו אחרי שקיבלו את ההזרקה של התאים המזנכימליים להידרדר, והמחלה התייצבה. מבחינה אימונולוגית, וזה עשינו יחד עם דוקטור וקנין, בדקנו in vivo פעם ראשונה בחולים שקיבלו טיפול עם תאים מזנכימליים, תאי גזע כאלה, איך זה משפיע in vivo על התכונות האימונולוגיות. קודם כל, החולים אחרי שקיבלו את התאים האלה, הראו בלימפוציטים ירידה ביכולת הפרוליפרציה, ירידה בכל המרקרים של הפרו-אינפלמטוריים, ועלייה באחוז התאים הרגולטוריים, ואלה תכונות חשובות מאוד למחלות הנוירודלקתיות, נוירואינפלמטוריות. עשינו גם MRI כדי לשלול בעיקר פתולוגיות חריגות ולא היו, וב-MRI יכולנו בחלק מהחולים לזהות את הסימנים בתוך החדרים של המוח הלטרליים האוקסיפיטליים. יכולנו, אבל יותר חשוב, לראות בחלק מהחולים הטבה משמעותית בנפח הנגעים. זה הלבן, זה הדמילינציה שרואים מסביב לחדרים לפני הטיפול, ו6 חודשים אחר כך הקטנה משמעותית בנגעים האלה של דמילינציה של טרשת נפוצה. ב9 חולים מתוך החולים האלה צבענו את התאים בחומר מיוחד פרמגנטי שנקרא פרידקס כדי לזהות אותם ב-MRI, ואכן היו רמזים ברורים של נקודות שחורות כאלה או במנינגים או בתוך חוט השדרה, שהם רמזים לנדידת התאים לתוך חוט השדרה אחרי שהושתלו ב-CSF. בהמשך עשינו ניסוי נוסף בחולי ה-ALS, ניסוי שהוא היה בשיתוף פעולה עם חברת בריינסטורם, ופה בניסוי הזה אנחנו השתמשנו בתאים מחוזקים, תאים מזנכימליים שעברו מודיפיקציה וחיזוק, וזה מבוסס למחקר של פרופסור דניאל אופן מאוניברסיטת תל אביב, שהוא הראה שכשאתה מחזק את התאים עם growth factors נוירונליים, אתה יכול עם התאים המזנכימליים להגיע לאפקט קליני יותר טוב בחיות מעבדה, וגם לנדידת התאים יותר מוצלחת, כשאתה מזריק אותם למחלת ה-EAE. אז בניסוי הזה אנחנו השתמשנו בפרוטוקול של השתלה אוטולוגית, גם כן לקחנו את התאים ממח העצם, אבל הפעם עם החיזוק של התאים המזנכימליים עם ה-growth factors. 3 חודשים לפני הטיפול היו תקופת הביקורת, תקופת המעקב לפני הטיפול, ולצורך השוואה אחרי הטיפול, ועשינו מעקב חודשי למשך חצי שנה עם הרבה פרמטרים קליניים כדי לראות את האפקטים הקליניים. 6 חולים, האלה החולים שהיו עם מחלה התחלתית, ב6 חולים התאים הושתלו לתוך השרירים, ו6 חולים עם מחלה יותר מתקדמת לתוך ה-CSF, לתוך נוזל השדרה. גם פה הסייפטי היה יותר חשוב, וראינו שב-12 חולים הראשונים שהשלימו את הניסוי, אז לא היו תופעות לוואי, אפילו פחות לתופעות שאנחנו ראינו בתאים המזנכימליים הרגילים, והייתה אותו אפקט האימונומודולטורי עם העלייה בתאים הרגולטוריים, בחולים שהושתלו עם תאי גזע מזנכימליים משופרים. ב6 חולים שהושתלו, האלה דווקא במחלה מתקדמת לתוך נוזל השדרה, ראינו גם שינוי במגמת ההתקדמות של המחלה, גם בנכות הנוירולוגית הכללית ב-ALS סקור, וגם מבחינת התפקוד הנשימתי. למשל, הקצב הצפוי של ההחמרה ב-ALS סקור הוא היה ככה, וזה אחרי הטיפול, זה פה הייתה השתלה, החולים שינו לגמרי את המגמה והמצב הוא התייצב. כנ"ל גם בעניין של הנשימה, והיה שינוי משמעותי במגמת ההחמרה ובמגמת השינוי בתפקוד הנשימתי. פרופסור ארגוב הוא עשה בדיקה מיוחדת, בדיקת EMG שבה נבדק
הפוטנציאל שיש בעצבים האלה, העצבים האלה נפגעים במחלת ה-ALS, ואז הפוטנציאל כל הזמן יורד, ולא, אחרי הטיפול לא רק שהפסיק לרדת, אלא היו, וזה הממוצע של כל החולים, עלייה בפוטנציאלים האלה, עוד רמז חזק יותר לעדות לרגנרציה או לאפקטים טרופיים של העצבים האלה, של הטיפול. אז לסיכום לחלק הזה של הניסוי הקליני, הראינו שהשתלה אוטולוגית, בין אם זה דרך הווריד או דרך השריר או בעיקר לתוך ה-CSF, של תאים מזנכימליים פשוטים או משופרים, ליותר מ-50 חולים עם ALS ובטרש נפוצה היה בטוח, טיפול בטוח, והיו אינדיקציות פרלימינריות אבל משמעותיות של אפקט קליני מיטיב, גם מבחינת הנכות הנוירולוגי וגם מבחינת פרמטרים מעבדתיים. כמובן, מחקרים גדולים יהיו צורך כדי להוכיח את התופעות האלה, האפקטים הקליניים, ואכן אנחנו מתכננים אותם וחלק יש כבר. ולניסוי כזה גדול, היה צורך לשיתוף פעולה גדול של הרבה מרכזים, קבוצה גדולה מהבית חולים שלנו. אני רוצה להודות את דוקטור פטרוס שעשתה את המעקב הקליני, את דוקטור וקנין, את הבדיקות האימונולוגיות, דוקטור מישל חלימי, הרבה בדיקות אימונולוגיות, ופרופסור בן חור, דוקטור קסיס שהוא עשה את כל התרביות, מאוניברסיטת תל אביב, שיתוף פעולה עם דניאל אופן ואלדד מלמד, וגם עם ג'ף בולטה מ-NIH. ועכשיו לחלק גדול מאיתנו יש השאלה, אז אוקיי, ראינו את אפקט זמני, אפקט קצר זמן, אז מה קורה לטווח הארוך יותר? מה קורה אם אנחנו משתילים תאים וכמה פעמים ולא רק פעם אחת? ודוקטור פטרו היא תציג לנו עכשיו את הניסיון הזה עם הטיפול לטווח ארוך יותר ועם הזרקות חוזרות. תודה. שלום. אז במקביל לניסויים הקליניים שפרופסור קרוסיס כבר הציג, קבוצתנו שיתפה פעולה עם מרכזים אחרים בעולם, ואני אציג פה את התוצאות מהניסוי שעשינו בשיתוף פעולה עם אוניברסיטת אתונה. אותו פרוטוקול, אותם תאים מסנכימליים בחולים עם טרשת נפוצה, אבל הפעם עשינו הזרקות חוזרות, השתלנו תאים מסנכימליים מדי מספר חודשים. ההכנה של התאים נעשתה במעבדה שלנו על ידי דוקטור קסיס, וההזרקות בוצעו על ידי ועל ידי פרופסור קרוסיס ביוון. אז בניסוי הזה השתלנו סך הכל 27 חולים. כמו שאמרתי, החולים קיבלו הזרקות חוזרות, 8 חולים קיבלו 2 הזרקות, 9 חולים 3 הזרקות, 2 חולים 4, 5 או 6 הזרקות, והיו חולים שקיבלו אפילו 8 או 9 הזרקות חוזרות של תאי גזע. כל החולים האלה היו חולים עם מחלה פרוגרסיבית, חולים לא הגיבו לשום טיפול אחר, וחולים שהיה להם החמרה משמעותית לפני השתלה של התאים. בדומה לניסוי הקודם שלנו, גם בניסוי הזה לא ראינו תופעות לוואי מיוחדות, כאב ראש, חום ואנצפלופתיה קלה אצל 2 מהחולים, וכל התופעות האלה חלפו אחרי יום או יומיים אחרי השתלה. בטבלה הזאת ניתן לראות את התוצאות, את המעקב של כל החולים, מעקב בין 2 עד 4 שנים. 25 מתוך 27 חולים הגיבו חיובית לטיפול, וחלקם עם תגובה מרשימה מאוד, עם שיפור משמעותי במצב הנוירולוגי אחרי השתלות החוזרות של תאי גזע. פה רואים כמה דוגמאות מהחולים האלה, ומה שרואים פה זה המעקב לפי הסקלת EDSS בחולים האלה. ירידה ב-EDSS אומר שיש שיפור במצב הנוירולוגי של החולה, ומה שראינו שאחרי ההשתלה האפקט החיובי החזיק מעמד למספר חודשים, והחולים הגיבו מחדש אחרי כל טיפול חוזר. עשינו גם מעקב אימונולוגי בחולים האלה, וכפי שראינו גם בניסוי הקודם שלנו, טיפול בתאי גזע גרם לדיכוי התגובה הדלקתית, או בירידה בפרוליפרציה של הליפוציטים, או עם עלייה בתאים הרקולטוריים. ההשפעות האלה היו קצרות טווח והחזיקו מעמד לחודש עד 3 חודשים אחרי ההשתלה, ואז חזרו לנורמה.
התוצאות האלה, יחד עם התוצאות מהמעקב הקליני, ומאחר שהמנגנון המרכזי של התאים המסנכימליים בטיפול במחלה של טרשת נפוצה זה המנגנון האימונומודולטורי, מעיד על הצורך לטיפולים חוזרים כדי לשמור על האפקטים המיטיבים לזמן ארוך יותר אחרי השתלות. אכן, ההשתלות החוזרות עושים את ההבדל הגדול. הדוגמה פה של חולה שהופנתה אלינו ממרכז גדול בארצות הברית, החולה הזאת במשך 4 שנים קיבלה 8 הזרקות של תאי גזע. החולה הגיעה אלינו עם EDSS 6.5, זה אומר שהיא השתמשה בכיסא גלגלים וכמעט היא לא יכלה ללכת בלי עזרה. ורואים פה את השיפור לפי ה-EDSS אחרי כל הזרקה של תאי גזע. ופה רואים את החולה בביקור האחרון במרפאה שלנו בהדסה, החולה הולכת עכשיו חופשית עם EDSS 3.5. אוקיי. גם לגבי ALS, מעבר לחולים שכבר פרופסור קרוסיס הציג, עשינו גם עוד כמה הזרקות במסגרת טיפולי חמלה, השתלנו עוד כמה חולים בפרוטוקול של בריינסטורם, אז גם פה, גם בחולים עם מחלה של early stage ALS, ראינו שיפור במצב הקליני של החולה, שיפור בתפקודי ריאות, אבל גם כן בחולים עם מחלה פרוגרסיבית מאוד, מתקדמת מאוד, ראינו יציבות במחלה, במצב הקליני, או אפילו שיפור בתפקודי ריאות. גם במסגרת הטיפולי חמלה, השתלנו תאים מסנכימליים בפרוטוקול של בריינסטורם לחולה מיוחד, חולה עם ALS יחד עם מיאסניה גרביס. החולה הוא רב ידוע והוא אישר את פרסום פרטיו. החולה הוא קיבל 2 טיפולים של תאים מסנכימליים בפרוטוקול של בריינסטורם, והוא הגיב משמעותית אחרי כל טיפול של התאים האלה. רואים פה בטבלה את השיפור גם לגבי ה-ALS score, המצב הנוירולוגי שלו, גם בתפקודי ריאות, גם בערכים של EMG, ואצל החולה הזה עשינו מעקב גם קוגניטיב, ורואים פה את השיפור הקוגניטיבי אחרי ההשתלה של התאים האלה. החולה בעצם הוא היה מרותק על כיסא גלגלים, הוא בלי יכולת לדבר, והוא חזר ללכת, הוא חזר אפילו ללמד בישיבה, ורואים אותו פה גם במרפאה שלנו. המקרה הזה קיבל פרסום נרחב בחדשות ובטלוויזיה, ולאחרונה הוא פורסם בעיתון מסול NR, עם ליווי של אדיטוריאל שמציין תגובה כזאת היא ראויה לציון ומראה את הפוטנציאל של התאים האלה, התאים המסנכימליים במחלות דגנרטיביות, מחלות חשוכות מרפא כמו מחלת ה-ALS. תודה. תודה רבה. ואנחנו נסיים עם כמה מילים על איפה אנחנו נמצאים ומה הצעדים הבאים. מה ההתקדמות העכשווית בתחום הניסויים האלה והיישום הקליני של תאי גזע במחלות הנוירולוגיות. קודם כל, אמנם היינו הראשונים שעשינו פרוטוקול כזה, במיוחד עם השתלה אינטרטקלית לתוך ה-CSF, אנחנו לא היחידים בעולם כבר. יש היום המון המרכזים ויותר ויותר שעושים טיפולים כאלה בניסויים קליניים בעולם המערבי וגם במקומות אחרים בעולם, ורישום שלפני כמה חודשים ב-NIH, בדיקה ברישום של NIH, הוא הראה שיש עשרות ניסויים קליניים כאלה במגוון אינדיקציות נוירולוגיות, החל מחבלת חוט השדרה, סטרוק, מחלות לוקודיסטרופיות, מחלות גנטיות, כל מחלה כמעט נוירולוגית יש ניסויים קליניים. אני ספרתי יותר מ-300 ניסויים כאלה, ומעניין שבשני שליש מכל הניסויים האלה הרשומים ב-NIH, הסוג התאים שהשתמשו או שמשתמשים הם השתלה אוטולוגית של תאים מזנכימליים, בדיוק כמו בפרוטוקול שאנחנו עשינו כבר מזה 7 שנים. דוגמאות לכך היה מחקר, ניסוי קליני, לפחות 2 מחקרים קליניים בסטרוק, הזרקה לתוך הווריד של תאים מזנכימליים מאותו סוג כמו שלנו, הוא הראה הטבה וירידה בנגעים, בנזק שיש במוח אחרי אירוע וסקולרי של סטרוק.
במחלת טרשת נפוצה פרוגרסיבית, במחקר שהוא קליניקל טרייל שהוא נעשה בקמברידג', הוא הראה הטבה בתפקוד הראייתי, וגם במחלת פרקינסון פלוס במולטי סיסטם אטרופי, וזה פורסם לאחרונה ב-Annals of Neurology, זה היה ב-Lancet Neurology, הראו אפקט חיובי של השתלת תאים מזנכימליים לתוך העורקים והוורידים, והזרקה חוזרת היא החזירה את האפקט החיובי אחרי כמה חודשים. אבל יחד עם זה יש תופעה מאוד מסוכנת, שהיא התופעת, מה שנקרא, התיירות מרפא בתחום תאי הגזע, והרבה פרופסורים בעולם הם מזהירים יותר ויותר עכשיו נגד התופעה הזו של תיירות מרפא, תמורת כסף גדול במרכזים מפוקפקים, במרכזים לא אקדמיים בעולם, והתופעות לוואי, התוצאות לכך, אלה תופעות לפעמים דרמטיות, כמו המקרה הזה של דמילינציה קטסטרופלית עם דלקת קשה לחולה שהושתלה במקסיקו בתאים מסוג הלא ידוע ולא במרכז אקדמי, וגם מחקר נוסף בחולה שהושתל ברוסיה והוא פיתח גידול, ואלה רק על קצה המזלג תופעות וסיכונים אפשריים, ולכן מודגש טוב מאוד שחייבים לבצע ניסויים כאלה רק במסגרת מוסדות אקדמיים ובפיקוח אקדמי. ואיפה אנחנו עכשיו ולאן פנינו בהדסה? קודם כל לגבי ה-ALS. ניסוי כזה שאותו אנחנו עושים בשיתוף פעולה עם דוקטור גוטקין, אחראי למרכז ל-ALS פה בהדסה, והוא ההמשך של הניסוי הקודם עם בריינסטורם, 12 חולים נוספים. בחלק הזה של הניסוי אנחנו משתילים כמויות עולות עד אפילו פי 2 מיליון לקילוגרם של תאים מחוזקים מזנכימליים, ועושים את זה בהשתלה משולבת גם לתוך ה-CSF וגם לתוך השרירים, ואנחנו לקחנו את החולים האלה, השלמנו בעצם את ההשתלות בחלק הזה של הניסוי, וכרגע עוברים על אנליזת התוצאות, וכבר יכולים להגיד שרואים את אותו כיוון, אותה בטיחות ואותה יעילות קלינית כמו שבחלק הראשון של 12 חולים הראשונים. בהמשך, במהלך השנה, וכבר אושר ב-FDA 2 ניסויים קליניים בשיתוף פעולה איתנו ועם בריינסטורם, אחד במיו קליניק ואחד בבוסטון יוניברסיטי בהרווארד, שהם יעשו בעצם חזרה של אותו ניסוי שלנו ל-ALS, אבל הפעם פלצבו קונטרול ועם קבוצת פלצבו. יש עדיין כמה דברים שהם פתוחים, כמה נושאים שעדיין לא, שאלות פתוחות, האם סוג התאים שאנחנו משתמשים הוא האופטימלי, מה כמות התאים, מה דרך האופטימלית לתת, וכמובן איך אנחנו יכולים להוכיח יותר את האפיקסי. לגבי סוג התאים, גם פה יש התקדמות במרכזנו, בנוסף למחקר שאנחנו עושים עם בריינסטורם, פיתחנו טכנולוגיה חדשה, יחד עם דוקטור קסיס, הוגש לפטנט בינלאומי, זאת טכנולוגיה שהיא מערבת תרבית בתנאים מסוימים, בקוקטייל של growth factors, ובנוסף בנוזלים, יחד עם נוזלים ביולוגיים של אותו החולה, ואז ככה יכולים להגיע למצב של ניורליזציה, של הכוונה נוירונלית של התאים המזנכימליים, שהופכים להיות בעצם לניורונל ספירס, אותן הספרות הנוירונליות שקיימות במוח, התאי גזע הטבעיים שנמצאים במוח, כמו שפרופסור בן חור הראה, ויש להם תכונות די דומות, כלומר היכולת להפוך בעצם לכל התאים של הסדרות הנוירולוגיות השונות במערכת העצבים המרכזית, וזה קורה בתרביות לפי הטכנולוגיה הזו של הכוונת התאים ומודיפיקציה של התאים. לגבי דרך המתן ולגבי הוכחת האפיקסי, אנחנו חייבים לענות גם לשאלה הזאת, ואכן הגשנו ב-2010 כבר פרוטוקול שהוא השוואתי, א', כדי להוכיח את האפיקסי מול פלצבו, וב', כדי להוכיח את היתרון של ההזרקה האינטרטקלית לעומת האינטרוונזית והחברית, וסוף סוף בינואר 2014, כמעט אחרי 4 שנים קיבלנו אישור ממשרד הבריאות להתחיל את הניסוי. הניסוי הזה הוא יתחיל אחרי החגים, מה שנקרא. אנחנו נכניס 36 חולים עם טרשת נפוצה פרוגרסיבית. הפעם אנחנו נחלק אותם, וזה יהיה דאבל בליינד, חלק יקבלו אינטרטקלית לתוך ה-CSF, חלק אינטרוונוס וחלק יהיו פלצבו. אחרי 6 חודשים אנחנו מתכוונים לעשות קרוס אובר, ואז חלק מהחולים שקיבלו השתלה אחת יקבלו הזרקה נוספת, כדי פה להשוות ולהוכיח איך ההזרקה הנוספת היא יכולה לחזק את האפקט, כמו שראינו עם הניסיון הקליני שהציגה דוקטור פטרו.
בניסוי הזה המטרה העיקרית היא להוכיח אפיקסי, ולכן אנחנו משתמשים בפולו-אפ קפדני ועם מעקב קליני בכל המאפיינים הקליניים, אבל גם בטכניקות חדשניות ומיוחדות, וזה עושים את החלק של טכניקות מיוחדות של MRI יחד עם פרופסור גומוי ודוקטור לוין והמעבדה שלה, עם פונקשיונל MRI, עם DTI, עם בדיקות אלקטרופיזיולוגיות וויזואליות. כל אלה בדיקות מיוחדות כדי להוכיח את הפוטנציאל לרגנרציה ואת האפיקסי של התאים האלה שראינו רק ברמה הקלינית עד פה. גם בדיקות אימונולוגיות יהיו וגם בדיקות קוגניטיביות. בסוף, כמובן, לעתיד היותר רחוק, השמיים הם הגבול לאינדיקציות האפשריות של טיפול בתאי גזע, גם מהסוג הזה וגם מסוג אחר של תאי גזע. ה-proof of concept הוא מתחיל להיות מבוסס, ויכול להיות שהעתיד, האינדיקציות האלה של פרקינסון, של אלצהיימר, של סטרוק, של חבלות מוח וחוט השדרה, מחלות אפילו גנטיות בפריפריות, כמו שאמרנו, השמיים הגבול, ויש פה התחלה של עידן חדש, של רפואה מתקנת, של רגנרציה, שאולי אנחנו נמצאים בצעדים הראשונים, אבל הייתה התקדמות משמעותית ב7 שנים האלה. תודה רבה.